אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? התפקוד 100/100. אין כמו ממשלת ביבי, עוד פעם אני אומר. הממשלה עושה הכל בשביל העם. והעם, הלוואי שיעריך את זה. אנחנו עומדים לפני משבר כלכלי לא קטן. מה אתה חושב, איך הממשלה מתמודדת איתו? אם ביבי יצליח כל השנים האלה, גם יצליח על הכלכלה. כי ביבי יודע לנחש, יודע לעשות, יודע לעבוד. אין פחד. אף פעם לא יהיה משבר בכלכלה. אם ביבי נמצא, אף פעם לא יהיה. אתה חושב שההחלטה להחמיר עם ההגבלות זה החלטה נכונה? בינתיים כן, כי להחמיר זה כדאי שלא יהיה עוד ועוד יותר. כדאי לסגור, כדאי לעשות, והממשלה עושה משהו טוב לעם. לפיד עשה טעות שהוא לא יצטרף לממשלת האחדות? טעות גדולה. והפסקתי לשמוע איך קוראים לו השר ליברמן. כבר הרבה זמן לא שמעתי את הקול שלו. היה כל הזמן מזעזע. מאז ביבי ישתיק אותו. הממשלה הנוכחית תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון לדעתך? היא צריכה לעשות את זה לפני ב-67. כי המדינה היא מדינת ישראל והם נמצאים אורחים. אין להם במדינה, רק הם לוקחים ביטחון ממדינת ישראל. אם לא היה הביטחון של ביבי במדינת ישראל, היו מזמן הערבים כובשים את אבו מאזן. המנהגים הערבים. כי הם מאפיה, הם שלטון סופרמן מבחוץ, ומבפנים סופר מגעיל. סופר לכלוך, זה המנהיגים הערבים. הם רק עושים כל רע לעם שלהם. הם לא עושים לא למדינת ישראל, כי הם לא יכולים על מדינת ישראל. ישראלים כמו אמריקה או אירופה, היא לא מדינה קטנה, היא מדינה מחשבת מכל הצדדים. וביבי הוא טבעת בכל אצבע של כל אחד יהודי בחי במדינה. כי הוא שומר על הביטחון 100/100. אף פעם לא מזלזל. מה אתה חושב על העימותים החוזרים ונשנים בין כחול לבן לליכוד? זה הכל פוליטיקה. זה הכל רק פוליטיקה. מישהו מנצח, מישהו לא מנצח, זה לא מזיק. רק ביניהם, איך שאומרים. בין הבצל והריח לא מזיק. אם היית יכול לדבר עם אחד השרים, מי זה היה ומה היית אומר לו? אחי, רציתי לדבר עם ליברמן. ככל כך הוא זעזע וזעזע ורצה להזיק לביבי, אבל הכל הלך מהשולחן, והוא הלך מהשולחן. אפילו אני לא רואה אותו בטלוויזיה, הרבה זמן. מאיר, שלום. שלום וברכה. מה אתה חושב על תפקודו של שר האוצר במשבר הקורונה? בסדר, הוא לא אשם, זה באמצע... הוא נכנס באמצע הקרב. אתה חושב שההחלטה להגביר את ההגבלות עכשיו היא החלטה נכונה? להגביר את ההגבלות כן, אבל לא על החרדים, בדווקא. מי לדעתך יהיה הפרויקטור שינהל את משבר הקורונה? על החרדים נראה לי יבחרו בסוף מישהו חרדי. ככה זה נראה. תגיד, בגלל המשבר בין כחול לבן לליכוד, אתה חושב שצריך להעביר תקציב דו-שנתי או חד-שנתי? בשביל כחול לבן דו-שנתי, בשביל הליכוד שנתי. לפיד, אתה חושב, עשה טעות שהוא לא יצטרף לממשלת האחדות? הוא לא עשה טעות, זה הגנים שלו. הוא לא ייכנס לאף ממשלה, וגם אם הוא יהיה, זה יהיה חודש אחד או שתיים, זהו. לדעתך, השנה נצא שוב לבחירות? שאלה בתקציב, נראה בתקציב מה יהיה. בתיה, מה את חושבת על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? 100%, יפה מאוד. מעולים. ומהבחינה הכלכלית?
מבחינה כלכלית, זה כלל עולמי, תקשיב, אנחנו צריכים לנשום עמוק, וזה מכתיב לנו מה שהעולם, מה שקורה בעולם, זה לא רק פה, זה לא יוצא דופן פה. את חושבת שההחלטה להגביר שוב את ההגבלות היא נכונה? אני לא מאמינה שהיא תקרה, אבל אם תקרה אנחנו חייבים. בריאות היא לדבר ראשון, כן. ואת חושבת צריך להיות הפרויקטור שינהל את המשבר? אין לי מושג, זה כבר קטונתי, מאמינה בהחלטות של מי שמבינים בכך, לא מבינה בזה. את חושבת שהממשלה הזאת תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? בהחלט שכן. בהחלט שכן. ממשלה ימנית, מבית אמא ואבא אנחנו ימנים. בצל המשבר בין הליכוד לכחול לבן, צריך להעביר תקציב דו-שנתי או חד-שנתי? אני חושבת חד-שנתי, בצורה מבוגרת, בוגרת יותר, כן. את חושבת שהשנה נצא לבחירות? לא, יש לנו את הקורונה על הראש, לא מתאים. לא, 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 לא. זה לא העיתוי. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? לצערי הרב, בתקופה הזו של הקורונה, התפקוד של הממשלה הוא מתחת לכל ביקורת, ומאוד מאוד כואב לראות המון מובטלים, והמון, לצערי, אני מתבטא בביטוי גס, מזרעב, וזה ממש לא מתאים למדינת ישראל ולמדינת היהודים. אתה חושב שההחלטה להגביר את ההגבלות עכשיו זה החלטה נכונה? לא, צריך קצת להתגמש, אין מה לעשות, כי אחרת העסק הזה יתמשך ולא נראה את סופה. לכן צריך קצת להתגמש עם כל הנזקים שבה. בצל המשבר בין כחול לבן לליכוד, אתה חושב שצריך להעביר תקציב דו-שנתי? לצערי, אין שנתי. לי דעות פוליטיות, אבל אני מעדיף ממשלת ליכוד לאומי, שכולם יישאו בנטל יחד, כל המפלגות, כל חברי הכנסת, אבל שישרתו את המדינה בנאמנות, מבלי מסו פנים ומבלי עוונטות. הממשלה הנוכחית לפי דעתך תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? אני מקווה שלא, צריך לחשוב פעמיים, כי אנחנו לא צריכים לפרנס עוד מאות אלפי אנשים, כשאנחנו זקוקים לזה, היהודים במדינת ישראל. לדעתך נצא לבחירות נוספות בשנה הקרובה? לא, אני נגד בחירות. אני רוצה שהממשלה הזו תתפקד כהלכה, כי אנחנו עם אחד ומדינה אחד, וצריכים לתת כולם שכם להצלחה. מה את חושבת על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? בוא נאמר עם 1 ל-10 ציון 3. ועל תפקודו של שר האוצר? נראה לי שקצת מוקדם מדי לקבוע, כי הוא טרי מדי וזה לא הוגן. עוד לא היה לו אפילו ימי חסד, מה שנקרא. זה קצת לא הוגן. אבל הממשלה פחות או יותר, אותם פרצופים, אותו דבר. יד שמאל לא יודעת יד ימין, לא נראה לי שיש איזשהו משהו רציף, קואנרטי, מקצועי. רחל, את חושבת שההחלטה להגביר את ההגבלות זה החלטה נכונה עכשיו? ההחלטה למה? להגביר את ההגבלות. ההגבלות האלה לא יעילות, צריך להסביר לציבור מה קורה באמת, איפה אנחנו נמצאים. זה לא צריך להיות בהגבלות וזה, ושוטים ואקרבים. זה צריך להיות, תבואו לציבור עם מידע, נכון, אמיתי, עדכני, תביאו אנשי מקצוע, זה לא, עם כל הכבוד לממשלה, ויש לי כבוד לכל ממשלה ולכל מי שנבחר, צריך קצת, זה עניין מקצועי, נטו, צריך להביא אנשי רפואה, שאנשי רפואה ינהלו את העניינים, שאנשי רפואה יקבעו
ויחליטו, והם לא צריכים גם לקבוע ולהחליט. צריך להסביר לציבור, הציבור לא מטומטם, אנחנו אנשים מבוגרים, רובנו, שרוצים בסך הכל לעשות הכי טוב מה שטוב לכולנו, וכל מה שצריך זה להסביר לנו מה באמת קורה. אף אחד לא באמת מסביר לנו מה קורה, איפה אנחנו נמצאים, שום דבר, זה הכל גישושים באפלה, אם כן הגבלות, לא הגבלות, אם ככה, ככה, זה, זה כל כך לא מקצועי, כל כך עצוב, מאכזב. רחל, בשל המשבר בין כחול לבן לליכוד, לדעתך צריך להעביר תקציב חד שנתי או דו שנתי? או, אני לא כל כך מבינה בנושא של אוצר, אז אני לא מספיק חכמה כדי לייעץ לממשלה איך לעשות את זה. לפיד לדעתך עשה טעות שהוא לא חבר לממשלת האחדות? לפיד כנראה עשה מה שהרגיש לו לנכון. זה, אם הוא עשה טעות או לא עשה טעות, זאת החלטה שלו, ולא הציבור צריך לשפוט אותו. אולי הבוחרים שלו, אני לא נמנית עליהם. אבל הוא עשה את מה שכנראה נכון בשבילו. הממשלה הנוכחית, לפי דעתך, תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון? היא מדברת על זה, האם זה יקרה או לא יקרה? אני לא נביאה. חכה ונראה. נצא לבחירות פעם רביעית השנה לדעתך? בוא נאמר שהסיכויים לא... זה לא, לא, לא שוללת את זה. מה סדר גודל של הסיכויים? אין לי מושג כרגע, אבל אני לא שוללת את זה, כי הממשלה כמו שהיא הורכבה, היא די נראית יצור מוזר. העם לא אוהב אותה, כי היא גדולה, בזבזנית, ולא נראה לי שהיא כל כך מבינה את זה שלא אוהבים אותה. לא נראה לי שהממשלה כל כך, היא יותר ממשלה של, טוב, אוקיי, בוא נסדר משהו. חסרה מקצועיות, חסרה יד מכוונת, חסר מבוגר אחראי. ואני מקווה שזה יקרה בקרוב בצורה זו או אחרת. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? אני חושב שביבי עושה מסקרה מזה, עושה פוליטיקה מזה, והוא עכשיו נותן לדתיים בתי מלון חינם החשבולם על זה שעזרו לו לבחר. אתה מבין? אז הוא נותן להם בתי מלון, מלונית, צימרים חינם, הכל בשביל פעם המה, הכל זה פוליטיקה. אתה מבין? כן, אתה חושב שההחלטה להגביר את ה... את ההגבלות במשק היא החלטה נכונה עכשיו? להחמיר עם ההגבלות? כן. אני לא חושב שזו החלטה נכונה. אני חושב שצריכים לפתוח את הכל, להגיד, כל אחד ישמור לעצמו כמו שאני הולך עם המסכה. כל אחד הולך עם המסכה. מי שלא הולך עם המסכה ויהיה חולה, אז יהיה חולה. מי שלא הולך עם המסכה ויהיה חולה, אז יהיה חולה. מי שמצפצף, אז יהיה חולה. מישהו ששומר על עצמו ושומר על הניקיון וכל זה, אז הוא יהיה בריא, הוא לא יהיה חולה. מה אתה חושב על התפקוד של שר האוצר במשבר? מה נגיד לך, אני לא יודע, אני חושב ששר האוצר וכל הממשלה הזו, זה מסקרה אחת גדולה, לא, זה לא שר האוצר לבד. הרי שר האוצר עושה מה שביבי אומר, אתה מבין? זה לא שר האוצר לבד, אי אפשר להוציא שר האוצר תפקוד לבד, לא. זה תפקוד של ביבי ושל כל הממשלה הזו. ומה, עושים יד אחד, הם רוצים להיות, להמשיך להיות משהו, 40 שנה מספיק לנו. נמאס לנו, זה מסריח כבר. 40 שנה, אני חושב שאני בדעה שכל 4 שנים, 5 שנים, צריכים להחליף ממשלה, פעם ימין, פעם שמאל. זהו. שלא יתרגלו יותר מדי לכיסא, לא יהיה להם ביטחון יותר מדי. חושבים למנות פרויקטור מיוחד שהוא זה שינהל את המשבר. מי לדעתך צריך לעשות את זה? מי ינהל את המשבר? מי זה הוא? לא יודעים בינתיים. מישהו ממשרד הבריאות? אני חושב שאין משבר, אין משבר קורונה. המשבר זה הם, והמשבר זה פוליטי, זה לא הקורונה. אוקיי, לדעתך צריך להעביר תקציב חד שנתי או דו שנתי? אני חושב שזה חד שנתי. תקציב חד שנתי צריכים להעביר. אתה חושב שהממשלה הנוכחית תפעל להחלת ריבונות ביהודה ושומרון?
אני נגד שיפועל ריבונות על יהודה ושומרון, כי זה אומר שאנחנו נחלשים. כל עוד, אתה מספח אנשים, אתה צריך לתת להם זכויות. אם אתה נותן להם זכויות לבחור, אתה מחר מחרותיי הם יהיו רוב בממשלה, והם יהיו הראש הממשלה. את זה אנשים לא מבינים, הם חושבים שאני בעד הערבים. לא, אני לא בעד הם. כן. לדעתך, במהלך השנה הקרובה נצא שוב לבחירות? אני מקווה מאוד מאוד בשביל המשק שלא נמצא אצל המחירות לשנה הקרובה. ואם נצא לשנה הקרובה למחירות, אני מקווה שהעם למד מכל זה כל התרגילים המסליחים של ניר ביבי. Thank you.